אישה אחת שאלה אותי, איך אפשר לגרום לגבר לעשות מה שאני רוצה? אה? שאלה טובה. אני אתן לכם כמה טיפים. נקודה ראשונה, תבקשי ממנו יותר מפעם אחת. מה? תבקשי ממנו יותר מפעם אחת. לא שהגבר לא שומע, אבל אולי יש לו קצת בעיות שמיעה. תביני, גבר עובד בצורה כזאת. שאם את מבקש ממנו פעם ראשונה משהו, המוח הימיני של הגבר אומר למוח השמאלי שלו, שמעת משהו? אומר לו, לא נראה לי. ומשכים בחיים כרגיל. תבקשי ממנו יותר מפעם אחת. לא קרה כלום. למה אנשים מתקשה לבקש אולי יותר מפעם אחת, אתם יודעים? אז גברים יקרים, עיניים אליי, אוקיי, תקשיבו טוב. אישה לא אוהבת לבקשת מספר פעמים, כי מבחינתה היא אפילו לא רוצה לבקש בפעם הראשונה. למה? כי היא מצפה שתעשה את זה לבד. היא לא אוהבת לבקש, היא רוצה שאתה תיזום. קום, תעשה משהו. מה אני צריכה לבקש ממנו? מה, הוא לא מבין לבד? מה, זה לא הבית שלו? מה, זה לא הילדים שלו? יקירתי, זה הילדים שלו. אבל גבר הוא לא יזם. הוא יזם פרויקטים, קבלן, לא יודע, מכירות. אבל אם הוא לא ישמע שמבקשים ממנו, הוא לא יזוז. תבקשי ממנו, ואני אומר לך יותר מזה, לא רק פעם אחת, כמה וכמה פעמים. זה את. אתה? תקשיב לי טוב. אל תחכה שיבקשו ממך. אתה רואה משהו בבית? תיזום, תיזום. אל תחכה שאשתך תגיד לך, כבר חודשיים תפטף הברז. תעשה מה שתקן את זה, תזמין אינסטלטור. תזיז את זה שאתה יושב עליו, אתה יודע מה שנקרא. לצורך העניין אני חוזר. את רוצה שבעליך יעשה משהו, מה שאת רוצה? דבר אחד עיקרי, תבקשי ממנו. אבל כמה וכמה פעמים, ואל תקחי את זה אישית שהוא עוד לא עשה, זה פשוט לוקח לו זמן. עד שהדברים נקלטים, ומפה להוציא את זה לפועל. ואתה תיזום, אל תחכה שתבקש, שיהיה בהצלחה, כל טוב.